חמישי הגיע והוואטסאפ כבר רותח, שקט התעכב ושוב איבד את המפתח, בא עם ריח טוב במברדים ומתקלח. לידו כבר דיבר עם ההורים וזה בסדר, אנשים קשים אבל הלב שלהם מצמר, אבא שלו פרש טורקי ואימא מני בגר. אצלנו במסיבה בני אדם ובנות חווה, אין סלון יש רחבה, ידידות מהשכבה. אצלנו במסיבה ישר חול כוסות שקוף, כולם מזיזים את הגוף, מישהו אכל תפוף, כולם בטירוף כי באנו. לידו יסט משקר מנטוס של הרגל, וואלה ככה זה אצלנו. פרלו אבי דינה אח של דימה, וואלה ככה זה אצלנו. כל החבר'ה בעניין היום שוקרים את הבניין, תוריד את הגל הישן, וואלה ככה זה אצלנו. יא בבא ביי, כולם מוזמנים אליי, כבר הוצאתי קישקינוע שהכנתי עוד במאי, וואלה אסמה לא רגוע כבר שבוע על הרשימות יושב. איך הוא אוהב? בספה יש אור ובמנורה יש לבה, אלוהים במסיבה מרים לכולם את הקאבה, תיזהר פה עם המים כי האוויר החשמל, אם לחגוג זה הבסיס אז אני הרמת קאר. יש לי סוללות הירבה והכי צלם מגנטי, טבק טעם אורץ ונרגילה עם פייטי, תתקשר ותבטל כבר למחר את המשמרת. אצלנו במסיבה אדם ובנות חווה, אין סלון יש רחבה, חבר'ה מהרחבה. אצלנו במסיבה אף אחד לא יושב לבד, כולם עם משקה ביד, יש לי כאבים בצד, מכונת ברד וגם כן לידו יסט משקר בן דלדל קשן, וואלה ככה זה אצלנו. מיקה סגי פני חי חצבני, וואלה ככה זה אצלנו. כל החבר'ה ג'ל על השיער וקרטיה, שק לא נזוז עד שהבר יהיה רק, עלה על הדק וזוגות כמו במבול, רק הסוף שבוע בליבול לק. ברן ספק שחרם על הקיבה שלי, הפנג'ויה אסכרה ליד המסיבה שלי, יש פה איזה מישהי מבקשת איזה שיר, תשימו את תמונת מצב של איבן ניר. שקט מנטוס ויקי נוגי, וואלה ככה זה אצלנו. סמי אופר יולי אומבוס דולי, וואלה ככה זה אצלנו. כל החבר'ה בעניין היום שוברים את הבניין, כל היום מחר נשאר, כי וואלה ככה זה אצלנו. שקט! שקט! קפל קפל הבלגן שלך ולך לישון. אללה שיגעת אותי, הנה. רפה פה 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 פה